שלום לכולם ותודה שהצטרפתם אליי לעוד סרטון. אז החורף שלנו כל כך קצר, רציתי להספיק לעלות כמה שיותר סרטונים חורפיים בתקופה הקצרצרה הזו, אז קבלו את מניקור הפינגווין החמוד הזה. אפשר לצייר פינגווינים שונים על כל מיני אצבעות, ככה להוסיף להם אביזרים כמו צעיפים וכובעים, אני הלכתי הפעם רק על קמיצה, לוק פשוט קלאסי וחמוד. אז בואו נתחיל. תצטרכו לק שחור, לבן, כתום, טופ קוט ומכחול דק. אז אני תמיד מדגישה כמה חשוב למרוח לק בסיס או לק שקוף, במיוחד לפני שמורחים צבע כאב, הכל כדי להגן על הציפורן. בשלב הבא אני מורחת שכבה נדיבה מהלק השחור על כל הציפורניים. בשביל ליצור את הפינגווין על הקמיצה שלי, אני מתחילה ביצירת הבטן. אני משאירה מרווח של בערך שליש ציפורן מהבסיס, ופשוט מושכת את המכחול לקצה הציפורן, ככה שהבטן הולכת ומתרחבת ככל שמתקרבים לקצה. אני מנקדת שתי נקודות לבנות עבור העיניים, ומוסיפה שתיים קטנות יותר במרכז בצבע שחור, זה בעצם האישונים. שימו לב שאנחנו מציירות את הפינגווין הפוך. לרגליים הקטנטנות של הפינגווין אני משתמשת בלק הכתום וממש נוגעת בשתי נקודות בקצה הציפורן, ועם אותו לק אני ממשיכה לצייר את המקור שלו. המקור הוא פשוט משולש שממוקם מתחת לזוג העיניים. עכשיו אחד הקווים כאן התפספס לי ויצא ארוך מדי, אבל מיד תראו איך העלמתי אותו עם הלק הלבן. תמיד תזכרו שכל דבר אפשר לתקן. בשלב האחרון אני כמובן מורחת טופקוט, וככה נראה הלוק הסופי. עם כמה שהדוגמה הזו פשוטה וקלה לציור, מתקבל לוק פינגוויני בלי צל של ספק וממש קשה להתבלבל. אני מאוד אוהבת את התגובות שלכן כדי לדעת אם אתן נהנות מהסרטונים שלי, ואם אתן אוהבות את הלוקים שאני עושה, אז כמובן שאני סופר אשמח לקרוא מה דעתכן ולקבל מכן עוד רעיונות ובקשות מיוחדות. אגב, מי שלא נרשמה לערוץ, יותר ממוזמנת להירשם כדי להתעדכן על סרטונים חדשים. אז שיהיה לכולם סוף שבוע חמים ומדהים, אוהבת המון וניפגש בפעם הבאה. ביי!